אני שי, אני ראש צוות Core Services ב-Wix. הצוות שלי אחראי על פיתוח Core Services שלנו, השרתים שעומדים מאחורי המוצר הראשי של Wix. אנחנו עושים TDD וסקאלה, וההרצאה הזו מדברת על איך אנחנו עושים יוניט טסטים באמצעות Specs 2. אני אנצל את העובדה ש... אנחנו מארחים את הכנס הזה ואספר שאנחנו מגייסים. אנחנו מחפשים מהנדסי תוכנה טובים, ומי שחושב שהוא מהנדס תוכנה טוב מוזמן לגשת אליי או לכל עובד וויקס אחר שמסובב פה אחרי הכנס ולדבר איתנו. ובנימה זו אנחנו נתחיל. אז Specs 2, כמה אנשים פה אשכרה משתמשים בSpecs 2? אוקיי. כמה אנשים פה קראו על Specs 2? כמה אנשים פה משתמשים בסקאלה טסט? אוקיי. כל השאר שעושים פה סקאלה, כותבים ב-J-Unit, אני מניח? אוקיי, לא עושים טסטים? Get out! אוקיי. אוקיי. אז Specs 2 היא ספרייה לכתיבת Executable Software Specifications בסקאלה. מה זה אומר? זה אומר שטסט צריך להיות מפרט טכני של התוכנה שאותה הוא בודק, והוא צריך להיות Executable. אנחנו רוצים שיהיה... כמה שיותר קרבה בין התיאור הטקסטואלי של הבעיה לבין הטסט שבודק אותה. הוא תומך בשני פורמטים של טסטים, מה שהוא קורא unit style או mutable specifications, ומה שהוא קורא acceptance style או immutable specifications, וההרצאה הזו עוסקת רק ב-unit specifications. אז מה זה unit specification? כך נראה unit specification מאוד מאוד מתקדם. בסוף ההרצאה אנחנו נגיע ללהבין מה המשמעות של כל אחד מהדברים שקורים פה, אבל בגדול, יש לי פה גם לייזר פוינטר, נכון? כן, בגדול, יש לנו פה setup, invocation ו-assertion. וכמו שאמרתי, יש לנו setup, invocation ו-assertion. ה-setup מייצר, במקרה הזה יש לנו פה מערכת לרישום יוזרים, אז ה-setup מייצר את ה-request לרישום היוזר, ה-execution מבצע את הרישום, וה-assertions עושים כל מיני בדיקות שהרישום מתבצע כהצלחה, כמו למשל במקרה הזה, לוודא שהתוכן נכנס לדאטאבייס כראוי. אוקיי, אז מה זה בעצם ספק? ספק, בכוונה משתמשים במילה ספק ולא במילה טסט, כי ספק הוא יותר מטסט, ספק הוא מתאר את המערכת שאותה הוא בודק, והוא אמור להיות קרי. אז הספק צריך להיות descriptive and concise, תמציתי ומתאר, הוא צריך לא להיות... אימפרטיבי, לא להגיד איך עושים, אלא להגיד מה אני רוצה לבדוק. הטסט צריך להתעסק רק עם הקונצרנים של הטסט. הוא לא צריך להתעסק עם הפרטי המימוש של הסוט, של המערכת תחת הבדיקה, System Under Test. הוא צריך להיות בלתי תלוי בספקס אחרים. זאת אומרת שאין, לא צריך להיות מצב שבו הרצה של ספקס אחד תושפע מהרצה של ספקס אחר. והוא צריך להיות כמובן מנטנבילי וקרי. כשאני מממש את כל הפרדיקטים האלה, צורך העניין, אני מקבל ספק שהוא ריפקטור פרנדלי. למה אנחנו רוצים שספק יהיה ריפקטור פרנדלי? כי אנחנו עושים TDD ואנחנו עובדים בסייקל של טסט, קוד, ריפקטור. אז איך אנחנו משיגים את המטרות האלה שהצבנו לעצמנו? אז אנחנו משתמשים במאצ'רים על מנת לבצע assertions באופן שהוא דקלרטיבי, בניגוד לאימפרטיבי. זאת אומרת, אני אומר מה אני רוצה לוודא ולא איך אני רוצה לוודא את זה. אני משתמש במוק אובג'קטס כדי לבודד את הסוט מהדיפנדנסיז שלו. אוקיי? אנחנו נראה בהמשך מה זה אומר למי שלא מכיר מוקים. אני משתמש בסקופינג בשביל לבודד את הספקים מספקים אחרים. ואני משתמש בדרייברים בשביל להסתיר את פרטי המימוש של הסוט מהטסט. ואני אגע בהמשך בלמה אני רוצה את זה. אז בואו נחזור קצת להתחלה. איך נראה ספק מאוד מאוד בסיסי? אז יש לנו קודם כל אימפורט של org specs to mutable underscore. כולם פה מכירים סקאלה, נכון? אנחנו יורשים מה-trait specification, ואנחנו כותבים איזשהו טקסט. The hello world string should contain 11 characters in... ואיזשהו בדיקה. אך מה שקורה זה שהטקסט הזה מתורגם על ידי הראנר של Specs 2
לטקסט שמופיע בלוג שביצוע הטסט. ולכן יהיה, בלוג שביצוע הטסט יהיה לנו שתי שורות. יהיה לנו the hello world string should contain 11 characters, ו- the hello world string should start with hello. וככה, אם יש איזשהו כישלון, אנחנו נראה פירוט הרבה יותר טוב של מה נכשל בדיוק, ולא נכשל לי טסט שהוא טסט starts with hello, כן? אז למישהו שלא מכיר את המערכת ופתאום מגלה שהוא שבר משהו בגלל שינוי באיזה מערכת אחרת, יהיה מאוד מאוד קל להבין למה משהו שבר, נשבר. אז בואו נצלול לנושא הראשון שעוסק במאצ'רס. אז Specs² נותן לנו אוסף מאוד רחב של מאצ'רים, הנה כמה מהם. המאצ'ר הראשון הוא מאוד דיבייטבל, יש בערך 10 דרכים שונות לוודא equals באמצעות Specs² למשל, one must underscore equals equals one, once equals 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 one, one must underscore, no, one must be underscore equal equal one, one must be equal to one, one must equal one, ועוד כל מיני כאלה דברים מוזרים. הבחור שכתב את Specs² אומר שהוא הכי אוהב את must underscore equals equals, וגם אני. מתחתיו, הנמסיס שלו, must not equal to, ועכשיו אנחנו מתחילים קצת להשתכלל, יש לנו פה one must be one of one to three, וזה אומר שכמובן הדקלרציה הזאת תעבור אם אחד נמצא באוסף 1, 2, 3. Option 1 must be someone, יש לנו מאצ'רים על option שיכול להיות be some או be none. יש לנו מאצ'רים על סטרינגים כמו must end with. יש לנו את contains שהוא לוקח מאצ'ר של איזשהו איבר, t, ומריץ אותו על sequence של t, או על, למעשה על traversable של t. עכשיו מה יש לנו פה? seq 1 to 3 must contain b greater than 1 between 1 and 2. זה אומר שיש לנו פה בעצם מאצ'ר, שבודק שיש איבר שהוא גדול מאחד בתוך הסיקוונס הזה, והוא מוכן שהמאצ'ר הזה יחזיר true לפחות פעם אחת ולא יותר מפעמיים. זאת אומרת שאם אני אוריד את הספרה 3 מהסיק, זה ייכשל, ואם אני אוסיף כל ספרה שגדולה מ-2 לסיק, זה גם כן ייכשל. מה שאנחנו רואים פה בעצם זה את היכולת לעשות composition של מאצ'רים. אוקיי? יש לי contain שמקבל מאצ'ר על איבר ברשימה שעליו הוא רץ, ואפשר לקנן את זה לאין רמות פנימה, וזה נורא נורא מגניב. ועוד היכולת להגביל או לעשות איזה שהם שינויים על מאצ'רים. למשל, between, שהוא איזשהו modifier על מאצ'ר, שאומר המאצ'ר הזה יכול להיות נכון עד x פעמים, או לפחות x פעמים, או כל דבר אחר. יש לנו מאצ'ר כמו must throw. הביטוי הזה זורק class cast exception, אז אני אומר, הרצה של הביטוי הזה צריכה לזרוק את האקספשן הזה. יש פה המון קסם שקורה מאחורי הקלעים כדי שיוכל בעצם לעשות try catch מסביב לדבר הזה, או להמיר אותו למשהו שהוא try, או איכשהו לא ממש את זה בפנים, וזה נורא מגניב, כי בג'אווה אי אפשר לעשות דברים כאלה. מי שזוכר איך עושים בג'אווה, ב-JUnit, בדיקה שאקספשן קרה, ואחריה ממשיכים לכתוב קוד, אז זה די מכוער. לא, ב-JUnit אתה יכול לשים על הטסט הנוטיישן expects או whatever, אבל אם אתה רוצה להמשיך לעשות assertions אחרי שהאקספשן הזה נזרק, אתה לא יכול. אתה צריך לתפוס אותו, להכשיל אם הוא הצליח, אם הוא לא אף, ולהצליח אם הוא נכשל, וזה די מכוער. עוד מאצ'רים. אז יש לנו מאצ'רים על מפות. יש לי ערך במפה, יש לי מפתח במפה, יש לי זוג של מפתח וערך במפה. יש לנו מאצ'רים על XML שנראים כמו XPath, זה DSL של Specs² שאתם אשר כותבים סלאשים וכאלה בתוך הקוד. יש לנו מאצ'רים על JSON שהם נראים כמעט כמו XPath. יש לנו מאצ'רים על ה-File System, על קיום של קבצים ב-File System או תוכן של קבצים. יש לנו מאצ'רים על סיום של Async Operations, סליחה, סיום של Async Operations, למשל פיוטרים שדודי דיבר עליהם. יש לנו את היכולת לקחת כל פונקציה מאיזשהו T לבוליאן ולהתייחס אליה כאילו שהוא מאצ'ר של T באמצעות implicit convergence, ויש לנו implicit convergence מהמקרסט מאצ'רס, למי שיש לו פה קוד בייס גדול בג'אווה, שמכיל אוסף גדול של מאצ'רים של המקרסט, אז זה מאוד מאוד יעיל, זה ספציפית פיצ'ר שאנחנו ביקשנו מהיוצר של Specs² והוא הכניס בשבילנו, אז יהיהים. Even more matchers, אז מה שאפשר לעשות עם matchers זה לעשות composition של matchers, או למעשה joining של matchers, במקרה הזה, b between מקבל i ו-j, והוא שני matchers, הוא גם גדול שווה ל-i וגם קטן שווה ל-j. כמובן שאני יכול לעשות גם or, ואז זה יהיה או עם קטן מ, או עם גדול מ, זאת אומרת, כמובן ש...
התנאים הבוליאניים מתנהגים כרגיל. אנחנו יכולים לעשות adaptation של matchers. למשל, אני יכול להגיד שאני רוצה matcher של חתול שבודק שהגיל של החתול הוא משהו. אני רוצה לדאוג שהחתול שלי בן 9. אז מה אני עושה? אני אומר, יש לי matcher של int שמקבל את הגיל שביקשתי, ואני מרכיב אותו על פונקציה שלקחת את החתול ומחלצת את הגיל שלו. אז למעשה אני אחלץ את הגיל מהחתול, ואז אני אריץ אותו על המאצ'ר הזה, ואני אחזיר את התוצאה בתור מאצ'ר של חתול. ברור? קצת מורכב, אבל ברגע שהם עוברים למוד חשיבה של מאצ'רים, זה די ברור. בהמקרסט יש משהו דומה שנקרא פיצ'ר מאצ'ר, נכון? סגי? פיצ'ר מאצ'ר, שמחלץ פרופרטי מתוך פיצ'ר. ואנחנו יכולים לכתוב מאצ'רים שלנו. אז אם נחזור לדוגמה שלנו של מערכת registration, אז יש לי יוזר, וליוזר יש ID, שהוא מטיפוס user ID, ואימייל שהוא מטיפוס string, ופסוורד שהוא מטיפוס string, אז אני יכול לייצר מאצ'ר של יוזר, שמקבל שלושה מאצ'רים, מאצ'ר על כל אחד מהפרופרטי של יוזר, וביי דיפולט הוא מותחל ל-always מאצ'ר. זאת אומרת, שאם אני קורא ל-user with ולא מעביר לו כלום, אז זה מחזיר לי מאצ'ר של יוזר שתמיד מחזיר true. ואז אני יכול לצמצם אותו באמצעות, נגיד, לספק, אני רוצה יוזר שהאימייל שלו הוא שווה ל, או מתחיל ב, או נגמר ב, או כל מאצ'ר שאני מספק, מכיוון שאני מקבל מאצ'ר של סטרינג ולא סטרינג, אני יכול לקנן מאצ'רים. ואיך אני עושה את זה? אני עושה את זה באמצעות שילוב של מה שראינו קודם. אני לוקח איזשהו פרופרטי ואני מחלץ אותו מהיוזר, ואני עושה לזה end עם עוד שאר המאצ'רים. עכשיו, יש אנשים שהדבר הזה יעשה להם את הבחילה, כי יש פה boilerplate code. ואכן יש פה use case ממש ממש מגניב לג'נרליזציה באמצעות מקרואים. Unfortunately, מקרואים בסקאלה עדיין לא שם. אנחנו בדיוק אתמול התחלתי לדבר על זה עם אריק שכותב את Specs 2, ואנחנו נסים לראות איך אפשר כן להגיע לעשות את הדבר הזה באופן אוטומטי. אבל זה נורא נורא מגניב. אז היום אנחנו בעצם כותבים לכל הדומיין שלנו מאצ'רים כאלה ומשתפים אותם. עד כאן מאצ'רים. שאלות לגבי מאצ'רים לפני שאני ממשיך למוק אובג'קטס? יופי. אז מוק אובג'קטס. יש פה מישהו שלא יודע מה זה מוקינג? נהדר. אז סביר להניח שאתם משתמשים או ב-JMOC או במוקיטו. Specs 2 תומך out of the box במוקיטו. הוא נותן לנו trait שנותן לנו sugar של מוקיטו. סינטקטיק שוגר. אם אתם משתמשים ב-JMOC, סביר להניח שמישהו כבר כתב טרייט כזה ופרסם אותו, ואם לא, זה צריך להיות טריוויאלי לכתוב את זה לבד. מה נותן לנו הטרייט מוקיטו? אז נותן לנו את המתודה מוק, שהיא ג'נרית על איזשהו T ומחזירה אינסטנס של T שהוא מוק. ונותנת לנו את returns, את throws ואת הווריפיקציות. אנחנו תכף נראה אותם. למעשה, כל מה שאתם עושים במוקיטו באמצעות static methods בג'אווה, אתם יכולים לעשות בסקאלה באמצעות הטריט הזה באופן הרבה יותר מגניב. אז אני ממקמק את הג'סטר שלי ואת הטאו שלי, ואני מייצר את הרג'יסטרר שלי באמצעות שניהם, ואז אני מוודא שיש digestion של password לפני שעושים persist, אני עושה mocking לדיג'סטר, ואז אני עושה אינבוקציה, ואז אני עושה גם שאם מכניסים יוזר עם אימייל שכבר קיים, אני מצפה שהוא יזרוק את האקספשן הזה, ואז אני אעשה וריפיקציה. אז יש כמה דרכים לעשות וריפיקציה במוקיטו באמצעות Specs 2. אני יכול לכתוב there was one digester.digest, אני יכול לכתוב there were two digester.digest, אני יכול לכתוב כל מיני דברים, אבל אני הכי אוהב את got, כי הוא מאוד concise, הוא קטן כזה, הוא מגניב. אז יש לי את got, ואני עושה got one digester.digest, 1, 2, 3, 4, או no doubt.save any user, לא הייתה אף קריאה לסייב על היוזר בגלל שציפיתי שיעוף אקספשן, ועוד כל מיני דברים מגניבים כאלה, זה הכל בעצם סינטטיק שהוא גם מסביב לקירות למוקיטו. מה שעוד מגניב זה הדבר הזה, no more calls to. אז אני יכול לוודא שלא הייתה אף קריאה לאף אחד מהקולאבורטורים שלי, שזה יכולת מאוד מאוד מגניבה במוקינג. אפשר לעשות את זה כמובן גם במוקיטו בג'אווה, פשוט זה יותר יפה כאן. שאלות המוקינג. סליחה? רוב הדברים הם יותר קצרים, ספציפית no more calls to זה לא הרבה יותר קצר, אבל three times למשל זה, אתה יודע, טיפה יותר יפה מאשר verify
פעולה, פסיק טיימס, וכל הזה. זה קצת יותר אנגלית. מוקיטו כעצמו הוא יופי של כלי, יש פה אנשים שיחלקו עליי, אחד מהם יושב פה מאחורה, אבל מוקיטו הוא יופי של כלי, מוקיטו עם ספקס 2 זה כלי אפילו יותר יפה. בידוד, אז מה הבעיה פה? מישהו מזהה את הבעיה פה? יפה. אז מישהו שהוא לא תומר את זה, מה שקורה זה שאני משתף, אני מכריז על שני הקולאבורטורים האלה, או למשל על הקולאבורטור הזה, על המוק הזה, מחוץ לספק שלי. עכשיו, הקלאס של הטסט נוצר פעם אחת, וספקס 2 by default מריסט את הספקים במקביל. זאת אומרת שמה שיקרה זה שזה וזה ירוצו במקביל. ההצהרה הזאת אומרת לו להחזיר סם, ההצהרה הזו אומרת לו להחזיר נן, ומה שיקרה זה שהטסט יהיה לא דטרמיניסטי ולא יתנהג באופן יפה. וכדי לפתור את זה, מה שאנחנו עושים זה להשתמש בקונטקסט או בסקופ. אז יש טרייט שנקרא סקופ, הוא טרייט של ספקס 2, ואם אנחנו יוצרים איזשהו טרייט שיורש ממנו, אנחנו שמים בתוכו את כל הפעולות, אני יכול לשים פה יצירו של משתנים, אני יכול לשים פה מתודות, אני יכול לשים פה משתנים, אני יכול לשים פה מה שאני רוצה, ואז אני מייצר אינסטנס אנונימי שלו מסביב לספק. אבל מה שקורה בעצם זה שהגוף של, של הקונסטרקטור של הטרייט הזה הוא הטסט שלי. והוא מקבל את כל, את כל הקונטקסט הלוקלי של הטרייט שלי. ואז אני בעצם מבודד, למעשה לכל אחד מהספקים יהיה אינסטנס משלו של המוק הזה. סליחה? אני יכול לעשות בפור, אבל שוב, מכיוון שהטסטים רוצים במקביל, אז יש לי פה סטייט משותף בין שני טרדים, אני יוצר פה בעיה. הדרך היחידה לגרום למצב שבו אין לי פה התנגשות בין הטרדים היא ליצור immutable state, זאת אומרת שלכל אחד מהספקים, מהאקזמפלס בתוך הספק שלי, יש אינסטנס משלו של המוק. אבל זה גם לא מפריע לי, כי אני לא רוצה שיהיה קשר בין הספקים, אני רוצה לבודד אותם כמה שיותר. אני רוצה ליצור מצב שבו אין לי תלות בין טסטים, תלות טמפורלית, טסט אחד מלכלך ולא מנקה, כותב לאיזשהו סטטיק ממר, כותב לדאטאבייס, whatever. אז אני מייצר אינסטנס של הטרייט, ואני כותב בפנים והכל יופי. ומה שזה גם מאפשר לי לעשות, זה מאפשר לי לכתוב reusable scopes או reusable context שאני יכול לשתף אותם בין טסטים שונים במערכת. למשל, אם יש לי במערכת 20 טסטים שכולם צריכים להשתמש בדייג'סטר, כאילו, אם יש לי את המצב הזה, כנראה שאני לא יודע לכתוב תוכנה, אבל בוא נניח שאני יודע לכתוב תוכנה, ועדיין יש לי שימוש בשלושה, ארבעה שימושים באותו קולאבורטור, אז זה מאוד נחמד ליצור טרייט שנותן לי מוקינג של אותו קולאבורטור, וגם איזה שהם מתודות עזר עליו, כמו מאצ'רים עליו, ובילדרים עליו, ודברים כאלה, ואני יכול לעשות את זה בצורה הזאת, אני מייצר איזשהו טרייט שנקרא user DAO support, וטרייט שנקרא digester support, ואני מייצר context שהוא scope with user DAO support, ואז אני מייצר איזשהו לוגין מודול שמשתמש בדאו, והספק הזה, האקזמפל הזה, משתמש בלוגין קונטקסט, כי הוא לא צריך את פסוורדינג, אבל האקזמפל הזה צריך את הדייג'סטר, אז הוא מוסיף אותו במועד היצירה, הוא מוסיף אותו כטרייט לאינסטנס האנונימי שהוא יוצר פה של הטרייט סקופ שלי. זה נורא מגניב. כי זה מונע בעצם מס שנוצר מיותר מדי סטייט בתוך סקופ כללי. כולנו כתבנו פה טסטים שהיה להם איזשהו base unit test class, base integration test class, שהיה בו את כל הסטאבינג של המערכת בערך, ושימוש נכון בסקופינג מאפשר לנו להימנע מהכשל הספציפי הזה. שאלות על סקופינג? למה זה טוב? מישהו לא מבין למה זה טוב? מישהו חושב שזה לא טוב? כן, תומר. אוקיי, אז תומר שואל, מה הקשר בין הפיצ'ר הזה לבין פיצ'רים כמו before, after, fixture וכל מיני כאלה. אז יש למעשה שתי דרכים לעשות, או יותר משתי דרכים, אבל יש שתי דרכים נורמליות לעשות את זה בספקס 2. אחת היא באמצעות trait scope, שמקבל גם trait before, או trait after, או trait before and after, ואז בתוך הטרייט יש עם מתודה before,
שם אני יכול לשים דברים שיקרו לפני כל אקסמפל. אני לא כל כך רואה מה הטעם בזה. לעומת זאת, לשים after, זה כן מגניב, כי אני יכול לעשות clean-up בסוף כל ה... בסוף כל אקסמפל. כמובן שיש אנשים שיגידו לכם שקלינאפ בסוף אקסמפל זה לא רעיון טוב, אז אולי אנחנו לא צריכים את זה באמת. הדרך השנייה היא שהספק עצמו יקבל trait before example ואפטר example. ואז הדברים האלה, אני לא סגור על בדיוק איך הם רצים, אני יודע שזה לא עובד כל כך טוב, אז stick to the one with the scope object. האם זה עונה לך לשאלה? נהדר. דרייברס, אז הקונספט של דרייברס הוא לא קשור לספקס 2, אוקיי? הוא לא קשור לסקאלה. הוא קשור לאיך כותבים טסטים נכונים. אבל בניגוד לג'אווה שבה אנחנו צריכים לכתוב המון קוד בשביל לעשות דברים, בסקאלה אנחנו לא. וכתיבת יוניט טסטים בספקס 2 באמצעות דרייברס מאפשרת לנו לטסטים שלנו לראות הרבה יותר קרובים לאנגלית והרבה יותר רחוקים מהמערכת שאותה הם בודקים. אני אתן קצת סגווי פה מהנושא, ואני אדבר קצת על ההבדל בין end-to-end test לבין unit test. דוגמטית, הרבה אנשים אומרים, end-to-end test צריך להיות מבודד במערכת שאותה הוא בודק, הוא צריך לדבר בשפה משלו, אנשים משתמשים לפעמים בקיוקמבר, כל מיני כלים מזעזעים אחרים כאלה, בשביל לכתוב end-to-end test, ואני אומר מזעזעים בגלל שהם טקסט, שאחר כך מישהו צריך לכתוב לו מימוש, ויש הרבה הפרדה שהיא לא נכונה בעיניי. באותה נשימה אומרים, לא, אבל unit test צריך להכיר white box, כן? black box של end-to-end test, לעומת white box של unit test. וזה נכון to some degree. אבל אם unit test מכיר יותר מדי אינטימית את פרטי המימוש של היחידת תוכנה שאותה הוא בודק, אז הוא מאוד מאוד שברירי. הוא מאוד מאוד נתון לכשלים בעקבות refactoring, בעקבות שינויים של המערכת שאותה הוא בודק. שינויי קונספציות או אפילו אם אני משתמש במוקיטו, והמוקיטו החליטו לשבור את ה-API שלהם, למשל. ואני לא רוצה לשנות את כל הטסטים שלי במערכת, אני רוצה לשנות מספר מצומצם של טרייטים שמסתירים את הקונצרנים של מוקיטו מהמערכת שלי. ולמעשה, זה מביא אותנו לעוד נקודה של הדיכוטומיה הזו בין unit test ו-integration test, או end-to-end test, שהיא לא בכך נכונה. כאילו, למה לא להסתכל למערכת בתור בצל? לכל שכבה, יש לי טסטים. כל שכבה היא לצורך העניין קלאס, אוקיי? גם אם אני בודק את המערכת, מבחינת הטסט שבודק את המערכת, אני בודק קלאס, אני בודק משהו שיש לו אינטרפייס עם קלט ופלט. ולכן, בכל שלב של הבצל הזה, בכל שכבה של הבצל הזה, אני רוצה שהטסט שלי יהיה כמה שיותר מנותק מהמערכת אותו בודק. אז עכשיו שהעברנו שזה הפילוסופיה שאנחנו רוצים לדבוק בה, בואו נדבר קצת על דרייברס. אז דרייברס משמשים אותנו לאבסטרקשן של האימפלמנטיישן מתוך הדיטל של הסוט. כמו שכבר אמרתי, הם מאפשרים לטסט לדבר בשפה שלו, שהיא בלתי תלויה לחלוטין מהשפה של הסוט. הם יכולים, או כדאי שהם יכסו גם את האינפוט, את האינפוקשן ואת האוטפוט של הסוט. זאת אומרת, שהם יסתירו את שלושת הפרטים האלה מהטסט. הם לא חייבים, ואני אגע בהמשך ללמה אני טוען שהם לא חייבים, בסקאלה. והם עשויים, או רוצים לפעמים, לספק מאצ'רים על האינפוט והארטפוט, כי בעצם הם, זה המקום הנכון לשים אותם מבחינה לוגית. אז בואו נדבר על איזשהו business object, אותו user registrar שאני משתמש בו לאורך כל המצגת, ול-user registrar יש מתודה register, שמקבלת לאינפוט את registration request, ומחזירה את registration response, שהם שני case classים פה, מאוד מאוד מפושטים, כן, זה לא ממש מעניין כרגע, אנחנו רוצים לחשוב על תוכנה ולא על הספציפיק של המערכת. אז ככה למשל יראה דרייבר. אז מה יש לי פה? הדרייבר הזה הוא טרייט, הוא מצפה שמי שמממש אותו יספק את הרג'יסטרר, אוקיי? כי הבעיה שלו זה לא ליצור את הרג'יסטרר, האחריות שלו זה לא הסטאבינג והמוקינג, האחריות שלו זה דרייבינג של הרג'יסטרר, דרייבינג של הסוט. ויש לי פה איזשהו בילדר, אוקיי? איזשהו טסט אובייקט בילדר למינו, שיש לו ארגומנט לכל משתנה של ה input object שלי. יש לי פה matcher על שהוא matcher של, אני לא כותב את זה פה, אבל הוא matcher של registration response שמקבל את הפרופרטי היחידי שלו וגם יש לי פה איזשהו מימוש. ויש לי פה register שקורא לרגיסטרר נקודה register. עכשיו, אני טוען שהדבר האחרון הזה, הרגיסטר הזה, הוא לא לגמרי נחוץ, אבל הוא נחמד שיש אותו. ותכף אני אסביר. כשאני משתמש בדרייבר הזה,
ככה אני משתמש בו, ואני מייצר איזשהו response, שהוא register a request, ואני עושה matching על ה-response. עכשיו, מה קורה בעצם? הדרייבר, תן לי את המתודה הזאת, היא קוראת לסוט, הטסט לא מכיר את הסוט בכלל, אבל מה שהטסט כן מכיר, אם תשימו לב, אז response הוא עדיין משתנה מסוג registration response. הטסט עדיין מכיר, הקומפיילר יודע שהוא משתנה מהסוג הזה, אבל הטסט לא מכיר את זה, בגלל שיש לי type inference, אני לא צריך לציין את הטיפוס שלו, ולכן הטסט שלי בכל זאת, במידה מסוימת, נקי מקונצרנים של הסוט, עבור ה-response object. כנל עבור ה-request object, כי אני מייצר פה instance של registration request, אני פשוט לא מכיר אותו בשום מקום, הוא אנונימי, המשתנה הזה אנונימי, אין פה משתנה, יש פה ערך שמועבר. עכשיו, יש מקומות שבהם אני כן ארצה לעשות עטיפה, ממש עטיפה, באמצעות קלאסים של האינפוט והאוטפוט לדרייבר. המקומות האלה הרבה פעמים יהיו אינטגרציה מערכות legacy, כל מיני request objects שיש להם 200 שדות ואני רוצה, מעניינים אותי רק 3 מהם בכל זמן נתון, אז אני כן אעטוף אותו באיזשהו בילדר אמיתי, ולא רק מתודה שמחזירה אותו, ממש ממש test object builder אמיתי. למה? כי אני מניח שבאיזשהו שלב אני אגיע ללמחוק את האובייקט המכוער, ואז אני ארצה שהטסט שלי לא יישבר, אז אני אשנה את הבילדר ולא את הטסט עצמו. אחרי שיש לי ריספונס ביד, אני מריץ עליו מאצ'ר, וגם כאן, אין פה שום דבר שמכיר את הסוט. אבל הריספונס, כמו שאמרתי, הוא עדיין אובייקט מהטיפוס של האוטפוט של הסוט, ולכן שוב, אם האוטפוט הוא איזשהו סיוט מהלך שמחזיק בתוכו state HTTP ו-database connections וכאלה, אולי אני כן ארצה לעשות גם לאוטפוט איזשהו אבסטרקציה, ואז המאצ'ר יהיה מאצ'ר של האבסטרקטד טייפ, של הראפר טייפ של האוטפוט שלי, ולא של האוטפוט של הסוט עצמו. ברור שאני מדבר סינית. נדר. לאן אפשר לקחת את זה יותר רחוק? אז כמו שאמרתי, אני יכול לספק request builders ו-response wrappers, ואז המערכת שלי תהיה יותר רזיליאנט. עכשיו, אני רק רוצה לשוב לחזור על זה שהטענה שלי היא שהדבר הזה הוא בסדר גמור אם המערכת שלכם היא מערכת סקאלה, ומערכת שתוכננה ב-TDD ונכתבה ב-TDD, כי בדרך כלל היא לא תכיל קלאסים עם עשרות שדות, ואז לא תהיה בעיה של separation of concerns, ואז יהיה לנו הרבה יותר הנחה הטיסות הזו שאני יכול לא לעשות עטיפה מיותרת, היא תופסת. במערכות שבהן הנחת הסוד הזה לא תופסת, אני רוצה לעשות ראפרים, ואני רוצה גם אולי לספק implicit conversions בין הטיפוסים של הבילדר והראפר, הטיפוסים של המערכת עצמה, ואז אני לא אצטרך לעשות כל מיני נקודה build ונקודה get וכל מיני כאלה. זה פשוט הופך את הטסט לטיפה יותר יפה. המטרה שלנו בסוף זה טסט שנראה כמו אנגלית, עד כמה שאפשר. אבל בלי כל מיני פרסים של string שדברים כמו cucumber עושים, כי אנחנו לא אוהבים דברים כאלה. לבסוף, משהו שלא נגעתי בו, זה hiding של stubbing ו-verification מהדרייבר. אנקדוטה קטנה, לפני חצי שנה בערך עברנו מהמקריסט 1.1 ל-1.3 וכל הקוד בייס שלנו נשבר. הכל. כל הבילד סרבר שלנו היה אדום ויש לנו איזה 100 ארטיפקטים. למה? כי בהמקריסט 1.3 נשבר API שהיה נכון ב-1.1 שקשור לג'נריקס. אם הייתי עושה אבסטרקציה של המאצ'רים האלה למקום אחר, או אבסטרקציה של הסטאבינג של מוקיטו למקום אחר, יש סבירות טובה שהייתי צריך לעבוד הרבה פחות מהשבוע שישבנו פה כולנו ועבדנו לתקן את הדברים האלה. אז להסתיר מאצ'רים, להסתיר סטאבינג, להסתיר וריפיקיישן, זה דברים שעוזרים לנו לשמור על הטסטים שלנו יותר רזיליאנט לכשלים של פרמורקים חיצוניים, לשבירה של תאימות אחורה, ולשינויים של אנשים שאנחנו לא שולטים בהם, ומה נעשה? הרבה פעמים אנחנו לא שולטים בכל האנשים בארגון שלנו. כמה גאצ'אס, אז טסטים רצים בפרלל, כמו שאמרתי. אז אם אתם רוצים שירוצו בכל זאת in sequence, אתם לא רוצים, אוקיי? אתם לא רוצים. אבל אם בטעות יש לכם מצב שבו אתם רוצים שטסטים ירוצו in sequence, במצב היחידי שבו זה לגיטימי באמת, שאתם עובדים מול דאטאבייס, שיש לכם integration test מול דאטאבייס, שיש לכם פיקצ'ר חיצוני, שאתם לא שולטים בסטייט שלו, אז זה לגיטימי, ואז אתם שמים לפני תחילת הספקים שלכם, לפני השוד הראשון, אתם שמים את המילה sequential. 2. למי שעדיין עובד בספקס 2.1, אם יש פה מישהו כזה, אז ספקס 2 מגרסה 1 הכיל contains matcher שהוא לא היה composable, הוא היה contains שהוא היה matcher של seek של t, והוא יודע לקבל t, או ellipsis של t, או sequence של t,
אבל הוא לא יודע לקבל מאצ'ר של T. וכשאריק הכניס את השינוי הזה ב-2.0, הוא שבר את ה-API אחורה. אז המון המון מאפיינים של המאצ'ר קונטיינס ב-1.0, או שהם פשוט הקומפילטור שלהם נשברה, כמו למשל exactly ו-in order שהיו שם, או משהו יותר גרוע, המשמעות שלהם השתנתה, אבל הקומפילציה לא נשברה. ומה שקורה זה שטסטים נשברים או לא נשברים, ואז צריך להבין בדיוק באיזה מצב מדובר. אז אם אתם עוד לא משתמשים בספקס, להתחיל ישר משתיים, אם אתם משתמשים בספקס אחד, שאתם עוברים לשתיים ואתם רוצים לעבור לשתיים, כי הוא הרבה יותר טוב מאחד, שימו לב לזה. זה אגב מבלבל, כי היה לנו ספקס, אז היה לנו ספקס 2 גרסה 1, ואחרי יש לנו ספקס 2 גרסה 2. אז יש פה קצת בעיה של כאילו major, minor versions וכאלה, אבל אני מדבר על ספקס 2.0. לבסוף, אם אתם מגדירים כל מיני helper methods, אז יכול להיות מצב שבו אם אתם מגדירים אותם בספציפיקיישן קלאס עצמו, ולא בקונטקסט טרד שלכם, לא בסקופ טרד שלכם, הקומפילציה לא תעבור, או שהטסט לא יעבור, בגלל איזשהו וודו מוזר שקורה בתוך ספקס 2, ואני לא ממש מבין. אז אחרי שחפרתי בקצת, התשובה הייתה לא להגדיר דפים בתוך הספק עצמו, להגדיר אותם בתוך הקונטקסט שלכם, שזה בכל מקרה רעיון טוב, כי בשביל זה הקונטקסט שם. רציתי להעביר דמו, אבל כבר די מאוחר, לא נראה לי שלמישהו יש כוח, ובגדול המצגת, אחרי שכבר סיימתי אותה, היא בגדול מכסה את כל מה שהדמו נוגע בו, אז מי שרוצה, הדמו נמצא שם, ואני אצרף את המצגת הזאת למיטאפ, ואז מי שירצה יוכל להסתכל על הדמו, או שאתם יכולים להעתיק את זה מהר. למרבה הצער לא עשיתי QR קוד, אבל אף אחד לא משתמש בהם יותר בכל מקרה, אז זה לא משנה. שאלות? נתחיל מי הבחור עם הכובע מצחייה? ניתן לך את המיקרופון שנייה. אני חושב לי אישית נראה שהכתיבה מרובה כאילו משוד וזה כאילו מלל. למה אתה חושב שזה טוב? לכל, לא? השאלה הייתה למה כל המלל זה טוב לנו. זו שאלה נהדרת, האמת. אם אתה מעדיף את הסינטקס של JUnit, אז התשובה שלי אליך היא כזו. כמה פעמים יצא לך לכתוב מתודה ב-JUnit שהשם שלה היה קאמל קייס עם 5 מילים? אז זהו. אז זאת התשובה שלי. אין שום סיבה בעולם שתצטרך להמשיך להידבק למגבלה הזאת שהיא מגבלה של ג'אווה. כשאתה עובד בסקאלה, אתה לא צריך באמת המגבלה הזאת. כל השוד והאין הזה, מה שהוא עושה, הוא מאפשר לך, תחשוב שאתה עובד על פרויקט, אוקיי? ואחרי חצי שנה אתה חוזר אליו. ואתה מנסה להבין מה הטסט הזה עושה. אוקיי? אז אתה יכול לקרוא את הקאמל קייס ולהתאמץ להבין מה קורה שם, או שאתה יכול, הרבה אנשים בטסט שלהם, השם של הטסט הוא לא מתאר כמו שצריך את מה שהטסט עושה, אלא הוא טסט אחד, או טסט סיסטם, או טסט לוגין, או דברים כאלה, ואז אתה צריך לקרוא את הטסט ולהבין מה הוא עושה. More often than not, במקרים האלה, התוכן של הטסט בדרך כלל לא יהיה משהו שאתה יכול לקרוא גם, הוא יהיה, כי מי שכותב טסט שנקרא טסט אחד או טסט לוגין, כנראה גם לא יודע לכתוב טסטים, ולכן התוכן שלו לא ברור. ולכן אם, גם אם הוא לא ממש כותב טסטים ממש ממש טובים, אבל הוא כן כתב שוד ואין, השוד והאין הזה, הפרטן הזה מחייב אותו לחשוב דקלרטיבית על מה הטסט שלו רוצה לבטא. וזה כבר יבין אותו למאצ'רים הנכונים, לקומפוזיציה הנכון של הטסט וכן הלאה. תומר ואז נדב. אני חושב ש-worthwhile לתת, זה די ברור שאתה מעדיף ספק 2, אני חושב ששווה לתת כמה על ההבדל מול סקאלה טסט ולמה זו העדפה שלך. אוקיי, אז למה אני מעדיף את, השאלה הייתה למה אני מעדיף את, השאלה הייתה במיקרופון, אוקיי. נהדר. אז למה אני מעדיף את ספק 2 על JUnit כבר הבנתם מהשאלה הקודמת? למה אני מעדיף אותו על סקאלה טסט? זה לגמרי עניין פרגמטי. הסינטקס הספציפי הזה זמין גם בסקאלה טסט. לסקאלה טסט יש עוד בערך ארבעה סינטקסים אחרים. הבעיה העיקרית שלי עם סקאלה טסט, יש לי שתי בעיות איתו. אחד, זה שהמאצ'ר פרמורק שלו הרבה פחות טוב.
הרבה פחות עשיר. הוא מתועד הרבה יותר טוב, אין ספק. הוא פרמורק טיפה יותר בוגר. אבל המאצ'ר פרמורק שלו מאוד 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 מוגבל, והוא פשוט לא מפותח. יש לי באגים פתוחים על סקאלה טסט, אני משתמש בסקאלה טסט. בגלל מגבלה של ה-Integration Test Framework שלנו, שנותב בג'אווה, שהייתה רלוונטית לספקס 2.1 ולא רלוונטית לספקס 2.2, אבל לא הספקנו לעבור לספקס 2.2 באופן מלא, ה-Integration Test Framework שלנו עובד רק עם סקאלה טסט ולא עם ספקס 2.1.0. אז אנחנו משתמשים בסקאלה טסט, ואיפה שאנחנו משתמשים בסקאלה טסט זה מעצבן אותנו. כי יש באגים, יש דברים שאי אפשר לעשות, אני צריך לכתוב המון מאצ'רים בעצמי, דברים שבספקס כבר פתורים, ובאופן כללי ההתנהגות פחות טובה לי. וזהו, נדב. יותר התכוונתי לקריאת ביניים במהלך השאלה הקודמת, אבל אני אנסח את זה בנוסח שאלה. בעת כתיבת יוניט טסטים, בספקס, כפי שזה מופיע כאן, ובסקאלה טסט אתה יכול גם לכתוב קוד נוסח J-Unit באותה המידה, אבל... זה לא... ככה, אוקיי. אז השאלה שלי אולי לגבי BDD, אני חושב ככה, הייתי שמח לשמוע על העניין של BDD. כאשר אתה... הכתיבה הזאת היא היחסית ורבוס, כשאתה מריץ את הטסט קייסס שלך, אתה מקבל מפרט, מפרט זה הפלט, אתה רואה אותו בסוף, אז רציתי להוסיף את זה כתשובה למקודם, וגם... אוקיי, השאלה הייתה, השקעה ב-BDD, אני אענה קודם כל על BDD, ואני אציין דבר מאוד מאוד פשוט, מה שהיום אנשים קוראים לו BDD, זה לא מה שבגדול התכוונו עליו, שיתבעו את המונח BDD. מה שהתכוון המשורר כשהוא דיבר על BDD, זה מה שהראיתי לכם עכשיו בספקס 2. מה שהיום קוראים BDD זה דברים שהם עוד רמה אחת של אבסטרקציה לכאורה, של הטקסט שמתאר את המערכת, כאשר הרבה מה-use cases אומרים, בואו ניתן לאנשי הפרודקט לכתוב טסטים, ואנחנו רק נממש את איך שהטסט עובד. זו גישה שאני אישית לא, do not subscribe to, ולא חושב שעובדת. מכיוון שאנשי פרודקט לא יודעים להגדיר מה המערכת צריכה לעשות באמת. הם חושבים שהם יודעים, ברוב המקרים זה לא נכון. איריס, סליחה. איריס היא אשת הפרודקט היחידה שאני מכיר שכן יודעת להגדיר מה המערכת יודעת לעשות. אבל in general זה לא עובד ככה. ברוב המקרים שעושים BDD לכאורה, גם בספקס 2 יש את הסינטקס השני של ספקס 2 שלא עסקתי בו, שהוא יותר BDD oriented. מה שקורה, אם אתם מנסים לקרוא אותו, אתם לא מבינים מה הוא מנסה להגיד. לא את האנגלית, ולא את הקוד שמבטא את מה שהאנגלית עושה לו אבסטרקציה. הוא קצת השתפר בספק 2.0, הוא מאפשר שם להחליט string interpolation, ואז הביטוי הוא בתוך הקוד. אני פשוט לא רואה את הערך לזה, זה לגמרי עניין של העדפה אישית. כן? אני לא רואה את הערך לזה, אני לא חושב שזה מגניב, אני חושב שזה מפספס את המטרה של unit tests, ובעיניי, כמו שאמרתי כבר, כיוון שכל הטסטים הם בצל, אז גם end-to-end test, גם acceptance test, הוא unit test, כאשר unit זה כל המערכת, ולכן אותם דברים כאילו apply, פשוט צריך לעלות ברמת האבסטרקציה, גם בקוד וגם בטסט של הקוד. זה עונה על השאלה? אז אני לא מבין מה הבעיה, לגבי מה אתה תוהה. כן, אני גם אומר את זה למיקרופון. לא, אני פשוט, זה נועד היה אולי להיות קריאת ביניים יותר מאשר. אוקיי, תודה לנדב. עוד מישהו? אוקיי, אז דודי, שאלה? ציינת שכל השכבות של הראפינג, ואני לפעמים שואל את עצמי, בסופו של דבר זה רק טסטים. האם לא מושקע כל כך הרבה בראפינג בשביל להימנע מהשבוע הזה מתי שחל שינוי? כי לכתוב את כל השכבות של הראפינג האלה גם לוקח זמן, ואולי עדיף לעשות את הטסט קצת יותר הזה, פגיע, אבל עם פחות אוברד על הפיתוח. אוקיי, אז קודם כל, טיפית, אני, הגישה שלי זה שטסט זה לא סתם טסט, טסט זה קוד. טסט זה קוד, טסט זה האפיון של המערכת שלך, טסט זה מה שמוודא שלא יהיה לך באגים בפרודקשן.
במיוחד בארגון כמו שלנו שעושה continuous delivery ומוציא לעבודה שאין כל יום, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו downtime נגרם מדברים שלא כוסו לידי טסטים. עכשיו, כשטסטים נשברים, more often than not, אנשים לא מתקנים את הטסטים. אנשים עושים comment out למשהו. אנשים מתקנים משהו והם חושבים שהם מבינים מה הם תקנו. ולכן אנחנו צריכים כמהנדסי תוכנה כמה שיותר להגן על העמיתים שלנו מפני טעויות מטופשות, ואנחנו גם עושים את הטעויות המטופשות האלה. Let's face it. אנחנו כולנו עצלנים, בגלל זה אנחנו פה. אז זה קודם כל. עכשיו, שנית, אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שבג'אווה הרמות האלה של ראפינג הן הרבה יותר מסובכות. אבל סקאלה מאפשרת לנו לקבל את זה כמעט בחינם, ואתם ראיתם כמה מעט קוד אני כתבתי. למעשה זה חוסך לי קוד. עכשיו, זה לא חייב לקרות בזמן התכנון, אוקיי? תזכרו, TDD אומר, טסט, קוד, ריפקטור. הריפקטור הוא גם על הקוד, גם על הסוט וגם על הטסט עצמו. אז זה לגמרי בסדר לכתוב קוד של טסטים, שמשכפל איזשהו בילד ואיזשהו מאצ'ינג, לכתוב את הקוד שהמערכת עושה, לראות שהכל עובד, ולעשות ריפקטור, ולהוציא החוצה. בזמן שאתם עושים ריפקטור לקוד, תעשו ריפקטור גם לטסט. כי טסט זה לא סתם טסט, טסט יותר חשוב מהקוד. אוקיי? זה עונה לשאלה? עוד? אוקיי, אז תודה שבאתם. אני מזכיר שוב שאנחנו מגייסים. אנחנו נעשה, כמו שאמרתי, עוד כנס באוקטובר. אנחנו פתוחים להרצאות. מי שרוצה להרצות מוזמן לגשת אליי או לתומר. ושיהיה לכם המשך לילה טוב.